אוקיי, אז בואו נתחיל. ככה, יש לנו מחלוקת בין רש"י לתוספות, זמן קצר המלאכה מרובה, בואו נראה כמה נספיק, בעזרת השם בלא נדר, אם לא היום, מחר, בלא נדר מסיים את התוספות. כותב רש"י עד סוף השמורה הראשונה, אתה רואה את רש"י? עד סוף השמורה הראשונה, שליש הלילה, כדי לפרש בגמרא, אתה רואה את רש"י? כדי לפרש בגמרא, ומשם עבר הזמן, דנו מקרה תו זמן שכיבה, ולא קרבין אני אומר בשיר וחם, ומקרה הכי נמי לא זמן שכיבה, לפיכך, מה כתוב, ממתי קוראים, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, מאיזה שעה זאת, אנחנו הבנו שזה מצד הכוכבים, אז כותב רש"י, ומקרה הכי נמי לא זמן שכיבה, לפני צאת הכוכבים, זה לא נקרא זמן שכיבה, מה הכוונה זה לא נקרא זמן שכיבה, איפה השנייה? משהו שתבינו איך זה מסתדר. נכון. ממתי זמן, גבריאל, ממתי זמן, מאיזה זמן עד איזה זמן זה זמן שכיבה? מאיזה זמן עד איזה זמן, גבריאל, מה אמרנו? שעד איזה זמן יש לנו שלוש דעות. מה עם השלוש דעות? מה עם השלוש דעות? השמורה הראשונה. השמורה הראשונה, יפה, שזה בארבע שעות אחרי צאת הכוכבים. הדעה השנייה? חצות, דעה שלישית? עד השחר. עד עוד השחר, יפה, זה השלוש דעות, נכון? רבן גמליאל, חכמים ורבי אלעזר, ראית, נכון? זה שלוש דעות. יש לנו שלוש דעות עד מתי? ממתי כהן? ממתי? מי שהכושה של הכהנים. מה זה מי שצאת הכוכבים? צאת הכוכבים היום זה שעה 7:50. הכוונה, סנסט, השקיעה, זה 7:10. אז יהיו שיגידו לך שצאת הכוכבים זה 18 דקות אחרי. יש שיגידו לך שזה קצת אחרי, זה 13.5 דקות. זה דעתו של חכם עובדיה. יש שיגידו לך זה 20 דקות וזה לפי 30 דקות. 30 דקות אחרי שקיעה, אחרי שקיעה זה צאת הכוכבים, נכון? יפה. הרבה פעמים אתה מגיע לכנסת ואתה מתפלל למנחה וערבית באיזה שעה? הנה עכשיו, עכשיו. יש אנשים שמתפללים ב-6, מתחילים מנחה. 6:40, סיימו את התפילה עם ערבית. עם ערבית. תגיד לי, אתה יכול להגיד קריאת שמע? מה אמרנו? ממתי מתחילים לקיים מצווה דאורייתא? ממתי? מאיזה שעה? צאת הכוכבים. מצאת הכוכבים זה מתי? 7:40. אפילו לפי הדעה המקלה, 7:30. איך אתה בשבע סיימת לי את התפילה? איך סיימת בשבע? לא, אתה פעם שאלת את הזמן? לא, כבר דבר, את הערבית הם עושים את זה בלי שמע. מה פעם ראית ערבית בלי שמע? לא, הם אומרים עוד פעם שמע ישראל על המיטה. יפה, איזה יופי. אני מגיע אחרי, אתה נבר תקל, אין לי אולי. אני תמיד אמרתי את זה. לא עושים את זה, כי מפחדים שאנשים ישכחו. לא, אז יש בבית כנסת, מה אומרים בבית כנסת? רבותיי, נחזור על קריאת שמע בשעה 7:30. לא, אפילו קריאת שמע לבד. אבל נכון, נכון, תכף אנחנו נגיע לזה. לחזור על קריאת שמע בשעה 7, אחרי צאת הכוכבים. למה? לפני צאת הכוכבים לא קיימת מצווה דאורייתא. לא קיימת מצווה דאורייתא, נקודה. אמת? יפה מאוד. אז מה אומרים לך? אומרים לך, תחזור הרבה, בספרה, תשאל את גזחה, בספרה, הוא אוהב את ספרה, הוא מתפלל שם, תשאל אותו, כל ערב בספרה יש מניין, הם אסורים, מסיימים אותם, הם מודיעים, הרב עומד שם בזה, מיד אחרי תפילת, רבותיי, לא לשכוח לחזור על קריאת שמע. אבל זה הלכה, כבוד הרב, הלכה שאחרי 7:40 צריך להגיד, למה הם צריכים להתחיל לפני זה? אני אומר. מאיזה שעה מותר להתחיל ערבית? אנחנו נלמד עכשיו הכל. מאיזה שעה מותר? שעה ורבע, איך? שעה ורבע לפני, מותר לך להתחיל, יפה. עכשיו, אם אתה תבוא ביום שישי בערב, ותתחיל עכשיו ערבית בשעה 7:30, 7:50, לפי השיטה הזאת, 40-30 דקות אחרי, מה יקרה? אתה תסיים עם חזנות של ערבית, תסיים בשעה 9, ואז אתה מגיע הבית, והילדים, אתה אומר להם שלום עליכם, מה הם בכלל נמצאים בעולם שכולו טוב? איזה שלום ואיזה עליכם. הוא נמצא עכשיו בגן עדן, הוא יחזור מחר, תכף השוב. אבל נכון, מה הילדים הזה? אז מה עושים? מתפללים מוקדם, לא, מה עושים? מתפללים מוקדם. הסיבה שהם מתפללים מוקדם, זה כדי לתת לאנשים להגיע הבית, אנשים גם לא יבואו למניין, בקצב הזה יפה. איך מותר לך לתת מוקדם? אז מותר. אבל יש פה איזה בעיה בתפילה מוקדם. התפילה מותרת לפני, אבל קריאת שמע לא מותרת לפני. למה? חז"ל אומרים, מתי קוראים את שמע בערבית? מאיזה שעה מתחילים לקיים את מצווה דאורייתא?
בשכבך, מתי זה בשכבך? מצאת הכוכבים. אז איך אתה קורא לפני? שאלה, נכון? אתה רואה את כל התוספות הארוך הזה? אתה רואה את כל התוספות הזה? להסביר לך את השאלה הזאת. שאלה פשוטה. אתה אמרת איך, מה, מה, מה זה שייך לנו? מסכת ברכות כולה שייכת לחיים שלנו. זה אחת מהמסכתות שהכי נוגעות בחייו של אדם. אז מה רשי? קודם כל בוא נמד רשי ומחר נמד תוספות. כותב רשי ככה, ומקמי, הכי נאחי, נא מילב זמן שכיבה. לפני צאת הכוכבים, זה גם במקרה צאת זמן שכיבה. לפיכך, הקורא קודם לכן לא יצא את חובתו. מי שקרא קריאת שמע, מי שקרא קריאת שמע, לפני צאת הכוכבים, לא יצא את החובה. עכשיו מתחיל רשי, תראה מה. אם כן, למה קוראים אותה בבית הכנסת? אז למה, למה הוא קריאת שמע בערבית? למה קוראים קריאת שמע? למה קוראים קריאת שמע בערבית? למה בערבית אתה אומר קריאת שמע? אתה ראיתי בו הערבית שלך, היא בשעה שבע. שבע זה לפני צאת הכוכבים, אז למה אתה קורא קריאת שמע? אמרת יפה, תיכנס לשמונה עשרה. אם אתה לא מקיים מצווה, אז מה, מה הרעיון? הרעיון של קריאת שמע זה, כי ככה הבנו, זה לקיים מצווה תורית. אתה ראיתי בו לא מקיים. אומר רש"י, כדי לעמוד בתפילה מתוך דברי תורה. זוכרים שפעם אחת דיברנו על זה באחד מהדרשות? אמרנו בדרשה שדברי תורה כל כך חשובים, שאדם שמתפלל ללא דברי תורה, זה ספק אם התפילה שלו תעלה למעלה. לכן כל תפילה חז"ל תקנו. תראה איזה חכמים. תראה איזה חכמים. לא סתם קוראים להם חז"ל, חכמנו זכרונם לברכה. למה חכמנו? הם ידעו שכדי לעלות את התפילה למעלה, חייב ללמוד תורה לפני זה. כמה חשוב השעה הזו, השעה של התורה, התפילה שלכם היום עולה, תעשה למעלה, תעשה. עד כיסא הכבוד, למה? התחלת את התפילה אחרי שעה של תורה. איך אתה רואה את זה? הוכחה פשוטה. אבא, הכל יפה, אולי אתה מנסה את השכנה אותם לבוא לשיעור. איך אתה רואה את זה? פשוט. תגידי, לפני כל תפילה, נכון? במנחה יש אשרים, יש קורבנות ואשרים. בשחרית יש קריאת שמע. בערבית אין. סליחה, קריאת שמע, יש לך מזמורים, יש לך בשחרית, כל ה... יש לך 40 דקות לפני התפילה. בערבית יש לך קריאת שמע. למה איזו הקדמה? הרי מה זה תפילה? כשאני אומר את המילה תפילה, תסביר לי בדיוק, מה זה תפילה? 18. רק 18. כל השאר זה רק הכנה התפילה. תיכנס ישירות ל-18, מה אתה עכשיו מבזבז זמן? הכנות והכנות. הם ידעו שבלי לימוד תורה, התפילה שלך לא עולה, לא עולה. יש ספק אם היא תעלה, היא תעלה, היא לא תגיע. אז לא צריך מטוח, כי תמיד הקורבנות וזה, זה... יפה. אז הם אמרו, כדי שחס ושלום לא יקרה מצב שיהודי לא ילמד, אז לפחות נתנו לך אינג'קשן של תורה, אינג'קשן. לפחות משהו מהתורה. אשרים מהתורה, קורבנות מהתורה, קריאת שמע מהתורה. אז כותב רש"י, למה מתפללים ערבית? למה אומרים קריאת שמע? כדי להיכנס לתפילה מתוך דברי תורה. לא כדי לקיים קריאת שמע, לא, לא. אלא כדי להיכנס לתורה מתוך דברי תורה. אז איפה, אז לפי רש"י, איפה אתה מקיים את המצווה? הוא בשכבך, אז איפה אתה מקיים? הוא אומר אליהו, אומר אליהו, וכיוון לדעתו של רש"י הקדוש, או לפיכך, מאחי תניא, בברכת ברכות ירושלמי, או לפיכך חובה עלינו לקרותה משתכשך, או בקריאת פרשה ראשונה שאדם קורא, על מיטתו יצא. אתה רואה איפה? בקריאת שמע שעל המיטה. עכשיו אתה מבין למה קריאת שמע שעל המיטה חשובה? לפי רש"י, קריאת שמע שעל המיטה זה העיקר. למה זה העיקר? למה מתי אתה קורא קריאת שמע שעל המיטה? תמיד אחרי זה, מי יושב לפני צאת הכוכבים? מי יוצא לזה? אתה פעם ראית מישהו נרדם לפני שעה שמונה? מאוד מוזר. לפני תשע ראיתי. לפני שמונה מאוד מוזר. למה אתה אומר שם קריאת שמע? אז כותב רש"י, אתה תמיד אם אני אומר קריאת שמע שעל המיטה? כדי להגיד לי, לצאת ידי חובה המצווה. איזה מצווה? מצווה דורית. להגיד קריאת שמע. עכשיו תשאל אותי, אבל הרי בקריאת שמע שעל המיטה, כמה פרשיות אנחנו קוראים בדרך כלל? יפה, אבל יש בסידורים שקוראים רק פרשה אחת, שמע ישראל ואהבת. אז אומר רש"י, ובקריאת פרשה ראשונה שאדם קורא על מיטתו יצא. כדי לקיים את המצווה של קריאת שמע, מספיק להגיד שמע ישראל ואהבת. וואי, וואי, עכשיו אתה תראה תוספות. תוספות משתולל, משתולל, מה זה, איך אתה קורא לזה, איך אתה אומר את זה בעברית? איך אומרים את זה? איזה מילה אנחנו אוהבים? מתפזר, מתפזר. תוספות אומר, קודם כל קריאת שמע של המיטה, הסיבה של קריאת שמע, מי אמר לך בכלל שהסיבה שלה זה כדי להגיד קריאת שמע? הסיבה של קריאת שמע של המיטה זה כדי להוציא את המזיקים מאיתנו. נגד המזיקים, מי אתה רש"י בא לנו, תקענו, קריאת שמע לא שייכת למצוות דאורייתא, לא תקנו אותה. גם אם אדם קרא קריאת שמע בשמע ישראל, ואמר והתפלל ערבית בשעה תשע, תגיד לי, הוא עדיין חייב להגיד קריאת שמע כן או לא? למה?
לפי רש"י, הרי ככה מובן, לפי רש"י הכוונה שקראת שמות של עבודה, כדי לקיים את המצווה, קיימת כבר את המצווה. לכן תוספות אומר, אורחה פשוטה, ותוספות תבין לנו כמה אורחות. קריאת שמה של המיטה לא שייכת למצווה דורתא, זה א'. ב', אומר, כדי לצאת ידי חובה, צריכים לפחות שתי פרשיות, אם לא שלושה. לפחות שתי, מה זה? יש לנו שלוש פרשיות בקריאת שמה. שמה ישראל השם אלוקינו, זה לא הפרשיות, זה שמה. ואז יש ואהבת, והערב שמו וויאמר. ויאמר, אני יכול להגיד שזה הוסיפו את זה, זה לא חלק מקריאת שמה. ויאמר זה זכר ליציאת מצרים, שאדם רואה ציצית ומקיים, אוקיי, הכניסו את זה בקריאת שמה. אבל שמה, ואהבת והערב שמו, זה חלק ממצוות שמה. הוא אומר, אותו תפתר, בקריאת שמה אנחנו לא אומרים את זה. בקריאת שמה של המיטה לא אומרים את זה. אז איך אתה אומר שיצא את החובה? לכן תוספות נותן פירוש חדש. וכדי להבין את הפירוש החדש של תוספות, נבוא בחר. אז בואו רק נסיים. הפירוש של רש"י, אנחנו, החיוב שלנו בשמע ישראל לקיים מצוות דאורייתא, זה מתחיל מצד הכוכבים. איך זה יכול להיות שבבית כנסת מתפללים לפני צד הכוכבים? אמרה שזה מותר. לא רק מותר, למה אומרים קריאת שמע ערבית? הרי לא מקיימים. אמרה שזה בסדר. כדי להיכנס לתפילה בתוך דברי תורה, ירושלמי כותב את זה, שכדי שהתפילה תעלה למעלה, חייב ללמוד תורה. איפה הדברי תורה? קריאת שמע, קריאת שמע. הקריאת שמע הרי זה מהתורה. קריאת שמע שלפני הזמן. כדי לעשות השכונה. כדי לעשות השכונה, אתה חייב להיכנס בתוך דברי תורה. הברכות זה לא דברי תורה, הברכות זה דרבנן. קריאת שמע זה מהתורה עצמה, זה לחוץ, זה פסוקים מהתורה, נכון? תהילים נקרא תורה, למה תהילים נקרא? תהילים זה אחד מחבטל את ספרים קדושים. אז תהילים לקחו, אשר יש בביתך במתך, בדברי תורה. קורבנות, פתאום הקדורת זה מהתורה. כל הדברים האלה לקחו מהתורה כדי להיכנס. אז תשאל את לפי רש"י, אז איפה מקיימים בשכבך? בקריאת שמע של המיטה. שאדם אומר קריאת שמע של המיטה. אז חייבים להגיד את זה קריאת שמע על המיטה. בטח, אם לא אמרת קריאת שמע לפני, אתה חייב להגיד את זה. ולא רק חייב, אתה יוצא ידי חובה, ובשיך וחוב קומך, מצוות דאורייתא. תשאל אותי פרשה אחת, אומר, אין בעיה, תגיד פרשה אחת. המצוות דאורייתא היא זה להגיד שמע ישראל ואהבת. זהו. מחר נלמד את כל השיטה שאתה עושה.